ברוכות הבאים לאירוע מנטורים על הבר של הפקולטה למדע והנדסה של חומרים. אני למדתי פה במשך 5 שנים, ובשנה השלישית ללימודים יצאתי בעצם להקים את העסק שתמיד חלמתי עליו. העסק שהקמנו בעצם סביב ייצור החומר הזה שנקרא יהלום. יהלום זה חומר מאוד מאוד מעניין, יש לו תכונות קצה, הוא החומר הכי קשה בטבע, הכי חשוב הוא מנצנץ. בשנת 2000 התחלתי ללמוד הנדסת חומרים כימיה בטכניון, המשכתי לדוקטורט ישיר בהנדסת חומרים אצל וויין קפלן. אחרי שסיימתי את הדוקטורט, אני ובעלי שגם למד את אותו מסלול בדיוק, עשינו לפוסט דוקטורט. אני הייתי בהרווארד, הוא היה ב-MIT, היינו 3 שנים בבוסטון, חזרנו לארץ והיום שנינו עובדים ב-Applied Materials. אני למדתי הנדסת חומרים ופיזיקה, תואר כפול, החלטתי לחזור לתואר שני ואז ישיר לדוקטורט. ועל בסיס הטכנולוגיה שפיתחנו במחקר, יצאנו לחברת סטארט-אפ שנקראת H2 Pro, שמפתחת תהליך אלקטרוליזה חדשני. סיימתי פה דוקטורט בהנדסת חומרים והנדסה כימית. סיימתי ב-1995, מאז באמת עברתי מספר מקומות. היום אני ממנכלת את חברת קיוליק אנד סופה, הסניף הישראלי שלה. למדתי הנדסת חומרים וכימיה בטכניון, אחר מכן גם במהלך התואר וגם קצת אחרי עבדתי ברפאל. הלכתי לעשות תואר שני בפקולטה להנדסת חשמל, והיום אני עובדת בחברת אפולו פאוור, שמפתחת ומייצרת פאנלים סולאריים גמישים, והיום אני מנהלת שם את מחלקת הפיתוח. הפקולטה היא בעצם פקולטה מיוחדת כי היא משלבת מדע והנדסה. היא גם נקראת הפקולטה למדע והנדסה של חומרים. אחד היתרונות בפקולטה לחומרים, שהיא בעצם מאפשרת לימוד של שיטות עבודה, שיטות עבודה מחקריות, שיטות עבודה שאפשר ככה לקחת אותן וליישם אותן בתעשייה, היא מכסה מגוון של תחומים. תוכנית הלימודים כשאני למדתי לפחות, באמת נתנה טעימה של כל הנושאים שאפשר לגעת בהם, וגם קצת מנושאים אחרים, כדי שיהיה את היכולת, גם אם לא למדת ממש הכל לעומק, אז גם לדעת איפה למצוא, ואיך לחפש, ואיך לחקור, ואיך ללמוד. קיבלתי הרבה כלים איך לחשוב. בעיקר אני חושב שקיבלתי כלים איך לחשוב. זה בוגר טכניון, אין דבר כזה לא יודע בלקסיקון. הוא תמיד ידע לגשת לבעיה ולפתור אותה בצורה טובה. הוא לא יעמוד חסר ישע ולא ידע מה לעשות. העולמות שאני בחרתי ללכת אליהם, עולמות יותר של יזמות, יותר של ניהול של יזמות. והבסיס הזה, הרקע הזה, בעצם נתן לי את כל היכולות לבוא ולהתמודד עם דברים חדשים ולייצר את היזמויות סביב הדברים שאני אוהב. קיבלתי שם חברים בחיים. בפקולטה להנדסת חומרים פגשתי את בעלי לעתיד. בטכניון חיים סטודנטיאליים מאוד עשירים. כאן אני מרגיש בבית. מי שרוצה באמת להתפתח גם בתעשייה וגם ללמוד תארים גבוהים אחר כך, טכניון זה המקום. מסתכלים על תואר שמגיע מהטכניון אחרת גם בארץ וגם בעולם. מן הסתם כשהתקבלתי לפוסט-דוקטורט בהרווארד, אז זה המשמעות מאיזו אוניברסיטה הגעתי. טיפ נוסף לסטודנטים בשנה שלישית, כדאי להתחיל לעבוד, כדאי להיכנס לתעשייה. זה לא יעצור אתכם בלימודים, זה לא ישפיע לכם על הציונים, אפשר לעשות גם וגם. תעשו את זה, זה רק יעזור לכם, רק יתרום לכם.